קומה אבל. אני בסרטון, קומה. קומה, בסרטון. חצי. יש לי חבר מטומטם פה. שהוא לא יודע כמה זה 51. סתם כן. תדברי. אחרי זה אתה מנקה את כל זה. עכשיו הוא מנגב את האף. מעלים את זה. לא! תתחיל כבר! תעשה פרצוף של דינוזאור. מתי קנו לו? איי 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 איי. יש חבר שיותר מטומטם מפיל. כמוך. זה מחמאה דווקא. כאילו הוא חכם. בום! בום! טרח! נבלת אותייך! ראיתם שמנו ג'יימס סקלטון לבל 8! טום טום טום! טים טים טום! זריה בוריאן! זריה בוריאן! כן. לא! יש לחבר שלי, יש לו אחות ששואלת אם הלכנו על איזה. בגלל זה אתם שומרים טל, לא! זה לא במשחק. וואלה וואלה! בול על הדקה, ראיתם? זה רוסקים טוב. בול על הדקה, אני אתן לך כמה פעם. אבל אני לפחות עלינו 9, אתה הכי 2. אין שקר, אני העליתי אותך. איזה ואתה גם לא הרי ל9, אתה הרי ל7. אין הבדל! 200 שתגמים. אין שקר! הרי ל9, הרי ל8 חסר לך. משה מדבר, ילד אף פעם. הוא אחר קורן לא לידיים. יום אחד, לא. הוא גם מוכר קורנפלקס טרי. מוכר קורנפלקס. אוי ואבוי. איי איי איי. אני מעלה קונסולה, אתה יודע שאני מעלה... איזה דפוק! עוד דפוק. אני הולך לפתוח סרטון של לג'נדרי וסופר מג'יקל צ'ס עכשיו. איזה שקרן. אין לך אפילו מג'יקל צ'ס. התכוונתי סופר מג'יקל פלוט. יאללה, אני מעלה איזה חבר'ה.